אהלן חברים, כאן בן ממשיח ציוד טכני. אני רוצה להראות לכם היום מוצר שנמכר אצלנו המון וביקשתם הרבה שנעשה עליו סרטון הסברה קצר, אז הנה אנחנו כאן. המוצר הוא אקדח סיכות נטען של אנטר. יש שתי דגמים כמובן, אנחנו נדבר כרגע על הדגם הפשוט יותר, יש גם דגם יותר חזק כמובן. כשאני אומר פשוט אני מתכוון לגודל הסיכות שנכנסים אליו. אז אנחנו מדברים על דגם 102, 102, 004. הכלי כמובן 18 וולט, מקבל סיכות מ-15 עד 22, מסמרים מ-15 עד 32. בואו נראה רגע מה יש לנו ואיך הוא עובד ואיך אנחנו מפעילים אותו כמובן בצורה הטובה ביותר. אנחנו נדבר גם על האופציות לקנות אותו עם מתאם לחברות השונות ונדגים לכם איך. בואו נראה איך זה עובד. אז יש לנו את האקדח, הוא כמובן מגיע בניילון שאנחנו מוציא אותו. האקדח מגיע אלינו עם סיכות ומסמרים, לא כמות היסטרית, אבל למי שנחמד להתחלה מה שנקרא, אנחנו נוציא סטריפ של מסמרים וסטריפ של סיכות ונעשה לכם הדגמה קטנה. אז קודם כל על הכלי עצמו, זה הכלי. אנחנו, כדי לפתוח את אלה לעומת הדגם החשמלי שיש פה כפתור, אנחנו לוחצים על הכפתור פה והכלי נשלף, זה נשלף, המכלול. יש לנו כאן וסת של כניסת המסמר או הסיכה, זאת אומרת שככל שאנחנו הולכים יותר קדימה או יותר אחורה זה למעשה סיכה שתישאר כמה שיותר בפנים, יותר קדימה זה סיכה שתישאר כמה שיותר בחוץ, או הפוך כמובן. אנחנו נראה איך שמים את המסמרים ואיך שמים את הסיכות בצורה הנכונה, ונוכל להתקדם הלאה. אז קודם כל נתחיל עם המסמרים. שימו לב להבדל בין הסיכות לבין המסמרים. את המסמרים אנחנו שמים בצורה כזאת, כשהמסמר יושב עד הסוף. אם אני לא טועה בסיכות, כן. כשהמסמר יושב עד הסוף, ואנחנו דואגים שהמסמר ייכנס לפתח, לחריץ שיש לנו כאן. אתם רואים? כשאנחנו נכניס את המסמר לחריץ ונראה שהוא יושב על המסילה, נוכל לדחוף, לשים סוללה ולהתחיל לראות. זה אחד, זה לגבי המסמרים. לגבי הסיכות, הם עובדים קצת בצורה שונה. שוב, זה הסיכות. את הסיכות אנחנו צריכים לשים, אם מי שמצליח לראות יש פה את המגרעת הקטנה, אנחנו נשים אותם כשהם עד הסוף על הצד השני והן נכנסות למגרעת הקטנה. זאת אומרת שאם הסיכות יהיו במצב כזה האקדח לא ייסגר. סליחה, הם נכנסו אוטומטי. אם הסיכות ישבו בצורה אחרת אז האקדח לא ייסגר. אם אנחנו נצמיד אותם עד הסוף ונדחוף אותם לקצה אז הוא ייסגר בצורה חלקה, נוכל לבסט ולהתחיל לעבוד. לגבי הכלי עצמו, אני מוציא את הסיכות מטעמי בטיחות. לגבי הכלי עצמו, למי מכם שיש כלים בבית של דיוולט, בוש או מקיטה ולא מעוניין לקנות את האקדח סיכות או המסמרים כמובן של אותו חברה, יש לכם מוצר שהוא למעשה מתאם בין הסוללות דיוולט לכלים של אנטר. זאת אומרת שאם אני בעל מקצוע שמחזיק עכשיו סוללות של דיוולט ואני לא רוצה להשקיע בסוללות של אנטר, אז אני לוקח את המתאם, את הסוללה, סליחה, מכניס אליה את המתאם. ברמת העיקרון אני אישית מעדיף שהכלי יישב המתאם יישב על הכלי עצמו, ומכניס את הסוללה בצורה כזו אל הכלי. וכרגע הכלי מקבל חשמל והוא מתחיל לעבוד. כמובן שימו לב למשהו מאוד מאוד חשוב, אני אישית מעדיף לעבוד כשהמתאם נעול על הכלי בצורה כזו, ואז אני פשוט מכניס את הסוללה שלי של הדיוולט ומוציא אותה בצורה חלקה. שימו לב לדגש מאוד מאוד חשוב, שתי דגשים מאוד מאוד חשובים. קודם כל, ללא שנלחץ פה, ללא שהחלק הזה יהיה לחוץ, מסמר או סיכה לא תצא. זה דבר ראשון. דבר שני, בכל האקדחים אנחנו מקבלים מפתח הלן. המפתח הלן מיועד לחלקו העליון של האקדח.
אם אנחנו נרצה לשחרר מהמכלול סיכה או מסמר שהוא תקוע, נוכל לפתוח את המכלול, להוציא את הסיכה ולהמשיך לעבוד. ברוב המקרים אנחנו מצליחים לדחוף פה איזה משהו חד ולהקפיץ את המסמר או הסיכה שתקועים. אם זה לא מסתדר, כמובן אפשר לפתוח ולסגור בחזרה. אם אתם מסתבכים, אפשר גם לשלוח את הכלי למעבדה. כל האמצעים כשרים, מה שנקרא. הכלי כמובן, אז שוב, מגיע אליכם במגוון וריאציות, הוא מגיע אליכם כגוף בלבד, הוא מגיע אליכם עם סוללה ומתן, עם שתי סוללות ומתן, כל אחד ומה שהוא בוחר. וכמובן יש לכם את האופציה לרכוש את המתאם ואת הסוללה בנפרד ולעבוד עם הכלים שלכם. תודה לכם, משיח ציוד טכני, תמיד לשירותכם.